מה קורה חברים? כאן בן, והיום אני הולך לספר לכם סיפור מהחיים. לפני שנתחיל אני חייב להגיד שכל מה שבעצם אני הולך להגיד לכם אמיתי ולא שקר ורק אמת. בקיצור, פתיח ומתחילים. אז הכל מתחיל לפני 3 שנים. אני אומר לאח שלי אם הוא רוצה לבוא איתי לטייל, ואתם יודעים, הייתי רק בן 11 ורציתי ללכת ליהנות מהטבע. אז אני ואח שלי הלכנו לטייל, אני זוכר שדיברנו והיה מצחיק. המשכנו לטייל ואני פתאום רואה סלע ענק, בגודל של שולחן בערך. ואני כזה מסתכל מתחת לסלע ורואה סוג של ביוב פתוח. ועכשיו כמו כל פאקינג בן 11 דפוק, אני הולך לבדוק מה יש שם. הבור היה חשוך ואני כזה, יואו, איזה מגניב זה. זה עמוק, זה בטח עמוק. אז אמרתי לאח שלי שיביא לי איזה אבן קטנה שאני אזרוק לתוך הבור. עכשיו חשבתי שאני אשמע ישר את הבום. אבל לא, לקח לאבן 3 שניות להגיע לרצפה של הביוב. חשוב מאוד שתזכרו את הרגע הזה, כן, צריך להגיד לכם משהו על זה בהמשך. בקיצור, אמרתי לאח שלי שנחזור הביתה ונביא פנס. הלכנו להביא את הפנס וחזרנו. אז אני מהיר פנימה עם הפנס ופתאום אני רואה כלי מנצנץ. לקח לי בדיוק שנייה להבין במה מדובר. זה היה אקדח. עכשיו אני כזה, what the fuck? ואני אומר לאח שלי, תראה, יש שם אקדח. והוא כזה, בן, אני חושב שאתה מדמיין. אז אמרתי לאבא שלי לבוא מהר לראות, שיבין במה מדובר. אבא שלי הסתכל פנימה, בהתחלה הוא לא האמין, עד שפתאום הוא הסתכל וראה את האקדח. הוא אמר, בונה, זה באמת אקדח. חזרנו הביתה והוא אמר שהוא הולך להתקשר מחר למשטרה. אני ידעתי שהולך להיות אקשן, אז יפתי מחלה. למחרת אני מתעורר והולך לביוב ורואה מלא ניידות. הם אמרו לי להראות להם איפה האקדח. באתי להראות להם, אבל בדיוק הם מצאו מחסנית בפתח של הביוב. הם אמרו בטוח יש כאן אקדח. הם לקחו מגנט גדול והוציאו את האקדח. אבל מה שקרה פה הייתה הפתעה. אנחנו מסתכלים במגנט, ומה אנחנו רואים? כן, פאקינג פצצה. הזמינו אמבולנס למקרה חירום, ואמרו לי ללכת לאמבולנס. הלכתי לאמבולנס, ואז הם אמרו שהם הולכים לפוצץ את הפצצה. הם צעקו 3, 2, 1, והיה פיצוץ ענק. וזוכרים שאמרתי לכם שזרקתי שם אבנים? מעניין מה היה קורה אם פאקינג הייתי פוגע בפצצה. באמת שאני לא רוצה לחשוב על זה אפילו. בקיצור, אחרי זה הייתה על זה כתבה בעיתון, וכולם אמרו לי, איך ראית את זה, בן, כל הכבוד. ופה נגמר הסיפור בעצם. תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים של סיפורים מהחיים. מת עליכם המפונגלים החודובונים, ויאללה ביי.